אני יערה דרור, ואני מייסדת קהילת הפייסבוק הגדולה ביותר בישראל, אמהות מבשלות ביחד, המונה למעלה מחצי מיליון נשים. אני מזמינה אתכם להצטרף אליי למסע ברחבי ישראל בעקבות חברות הקבוצה והמטבחים הטעימים בארץ. שלום לכם! אני בטבריה, במטבח של פני ברוך. היום אנחנו הולכות לבשל לכם מתכונים טבריאנים, אסלים, כשרים לפסח. אני כבר ממש סקרנית, אז יישארו איתנו, כי הולך להיות טעים ומעניין. שלום לכולם, אני פני ברוך מטבריה, אני בת 70, אבל הגיל לא חשוב, חשוב הבן אדם. אני כמו בת 25-30, עכשיו יש לי בעל מקסים, קוראים לו בריס ברוך. יש לי 4 ילדים, שזה 2 בנות, 2 בנים, ואלוהים נתן לי ברכה בהם. וגם נכדים, חבל על הזמן. יש לי בסלון לקלות, מספרה. אני אוהבת לבשל מאוד מאוד מאוד. יש לי תבשילים מכל הסוגים. אני חולמת, יושנת עם תבשילים וגם עם המספרה. אוהבת מאוד פלפל חריף, כי זה מקפיץ לי את כל המנות כמו שצריך. בישול וסלון זה כמעט אותו דבר. פני יקרה, איזה כיף להיות פה, איזה כיף שאת מארחת אותי. נעים מאוד, קודם כל, פעם ראשונה שאני רואה אותך, וכיף לי בתוכנית הזאת, שאמרו לי, ממש התרגשתי. מאכלים של טבריה, שזה כל הטבריאנים, את יודעת איך הם. אז קודם כל, זה הפעם הראשונה שלי שאני באמת אוכלת מאכלים של טבריה. ואני ממש סקרנית. בטבריה יש לנו 6,000 חברות, בקהילת אמהות מבשלות ביחד. הזדמנות מעולה להגיד להם שלום לכל ה-6,000. שלום לכל ה-6,000, אני שמחה להיות ביניהם. אין כמו מתכונים אותנטיים מהבית שאפשר לחלוק ולשתף. נכון. רגע, לפני שאנחנו מתחילות, אני רוצה שתאמי כרוב ממולה שעשיתי במיוחד בשבילך. תודה רבה. זה הכרוב ממולה. עכשיו, בדרך כלל, כל האנשים עושים אותם ארוכים כמו אגרולים. אמרתי, אני לוקחת שינוי. דבר ראשון שקורה, הרי קודם כל העין אוכלת. ואחר כך בא התיאבון. אז את אוהבת לעשות מתכונים ככה אסתטיים, שגם נראים טוב. מאוד, מאוד, וזה גם בכיף, זה דברים טעימים. פני, זה כל זה בשבילי? אל תבקשי אחר כך. לא, זה חכה. אנחנו עוד הולכות לבשל פה, אז... תתאמי, בבקשה. איזה כיף לי. טוב, תודה רבה. את אוהבת פיקנטי? מאוד. בכלל חריף טעים. טעים לך? מעולה. מושלם. עד שקרי, אמיתי. אמיתי, אמיתי. יאללה, בסדר. אני שמחה שזה טעים לך. אז עם מה אנחנו מתחילות? המנה של הטבריאנים, האותנטית. מנזלה. נזלה? מנזלה. מנזלה. כן. מנזלה. שזה חצילים, בצל וחומוס, שזה חשוב מאוד. כן. וזה מתכון שהוא קל, הוא פשוט, אין בו הרבה. אחרי שהוא כבר נעשה, הוא צריך להיות כמו ריבה. וזה משהו שזה נותן לך טעם שאת רוצה עוד כל הזמן. עכשיו תקשיבי. אנחנו חותכים קודם כל את הבצל, מקלפים וחותכים. קחי את החציל, הנה הכל פן. קלפי לי אותו, בבקשה. אם את רוצה להיות סוס שפית. פני, אני אהבתי הנה. את הגישה שלך, שתדעי לך. קחי ממי את החציל לאחרייך. עכשיו, בקטע הזה אנחנו עושים 3 חצילים, ובשלושה האלה אנחנו מקלפים, קודם כל, אוקיי. וחותכים אותם לפרוסות פרוסות, פרוסות פרוסות. את יודעת, פני, אחת השאלות שעולה בקהילה היא איך מתגנים חציל בלי שהוא יספוג את כל השמן. יופי, אז תראי, יש מאכלים שאנחנו רוצים שהחציל יספוג את השמן, מכיוון שהוא מבשל את התבשיל שבא אחריו. כמו חומוס וכל זה, הוא צריך משהו שירקח אותו וייתן לו את הטעמים שלו. אבל יש מאכלים שבאמת, כשאנחנו רוצים לאכול חציל ככה רגיל, אנחנו יכולים לא לספוג, בכלל שלא לספוג בכלל טיפת שמן. אז מה את עושה? ואיך? מה הטיפ של פני? אנחנו, קודם כל אנחנו נשים את הבצל הזה, שחבל על הזמן. פשוט, אם את רוצה שלא יספוג לך, תקחי מגש של תנור, שימי בו נייר אפייה. תשפריצי עליו שמן זית. כן, ואת אומרת שגם יכולה לצאת לתוצאה טובה. יכולה לאכול אותו מצוינת בלי טיפת שמן. טוב, יפה, פני, תודה על הטיפים. לבריאות, מאמי, בכיף. יערה, תקחי בבית מכונה ידנית של בשר או מכונה של מיקסר, לא משנה, תשאירי רק את הגלגלת.
פשוט את לוקחת, וכשאת מכניסה את החומוס, מגלגלת, הוא נפתח לשתיים, וקליפות יוצאות החוצה. יפה. את משרה במים, וזה אחלה פטנט ומהיר, וואו, לא לוקח מדהים. זמן וזה. עכשיו, לנשים שעובדות, ואין להם זמן לכלום, יש קופסאות שאנחנו לוקחים אותן, וזה גם טעים, וזה גם מהיר. מה שזה חוסך, זה חוסך המון זמן. מסננת את המים? כן, אנחנו מורידים את המים שלו. עכשיו אנחנו לוקחים... אז מאיפה המתכון הזה? כאילו הבנתי שזה מתכון טבריאני, אבל מאיפה את לקחת אותו? אני... הייתה לי חברה שאימא שלה והאחים שלה הם משפחה של דייגים, והיינו ילדים. היינו הולכים אצלה אחרי בית ספר, היינו עוזרים לאמא, כי הייתה עובדת כל היום. אז אני והחברה היינו עושים איתה את המתכונים של הדגים, של הזה. ממהם למדתי את כל התבשלים הטבריאנים. זאת אומרת, מגיל קטן את כבר... כן, כן. אוקיי. אנחנו לוקחים את החצילים. עכשיו אנחנו שמים, קחי, שימי בד מסביב, תגני את החצילים. את מתגנת את כל החצילים, מניחה אותם. אוקיי, עכשיו אחרי שהם לא צריך להיות הרבה, ברגע שהם רק מתחילים להזהיב קצת, אז אנחנו מוציאים אותם לצלחת, ואנחנו מתחילים לעבוד, להרכיב את המתכון. תראי מה אנחנו עושים. אוקיי. אנחנו לוקחים את זה, שופכים. אוקיי. שימי שכבה, זה שכבה, על החצילים הראשונים. את שמה שכבה, אוקיי? אוקיי, עכשיו... עכשיו, לפי הכמות של האנשים, את מחליטה כמה את רוצה קופסאות. עכשיו אנחנו לוקחים את החצי... רוצה את השמן מפה? לא, אנחנו רוצים את השמן, כי זה מה שמבשל את התבשיל. אנחנו לוקחים, שמים שוב פעם... עוד שכבה. עוד שכבה. קחי, את יכולה לשים. אוקיי? ושימים מסביב. אוקיי. סוס שפית עולמית. חבל על הזמן. כיף. שימים מלח ופלפל. אבל פלפל... תדעי לך, פאני, שאני שמה רק לפי העין. באמת, גם אני. אני צוחקת. לא, לא, אל תפחי. לא, כי המאמות של פעם זה לפי העין, אז אני... בדיוק, אמא שלי, את אומרת, קצת מזה, קצת מזה, והכל בסדר. עוד קצת, עוד. וזה באמת היה יוצא להם הכי טעים. ואי אפשר לשחזר בעצם את הטעמים האלה. ואי אפשר, את יודעת, טועמת, אין דבר כזה שטעו. כן. גם אם טעו, בשנייה הם שדרגו. זהו. כן. עכשיו שימי מלח. זהו. עכשיו אנחנו על זה כורכום. אוקיי, כורכום. יש לי פה כורכום. אנחנו שמים חצי כפית, קצת טיפה יותר, ומים. יאללה, שפכי עכשיו, אבל תעשי שיהיה מסביב. בדיוק. על הכורכום, על הכורכום שיכנס לכל. כן, על הכורכום. את בסוף תקדמי אותי להיות שפית, שתדעי לך, אני רואה את זה. תקשיבי, אנחנו עכשיו, זה לא בתפריט של המנזלה, אבל אני שדרגתי את המנזלה. אז פשוט אנחנו לוקחים סילן, שהוא טבעי, 100% טבעי, אנחנו שמים כף, פשוט כף. ככה. את רואה? קצת שזה יהיה... יופי. אז שמנו את זה. עכשיו, השדרוג הנוסף שלנו, אנחנו לוקחים הרמונים. תביא לי בבקשה את הרמונים. אנחנו פשוט פותחים, וזה הכי כיף, את שמה. עכשיו, אני לא שמה אותם שרימים, כי אני קצת קוצצת אותם. קצת קוצצת אותם, שיהיה טעם גם בתוך החציל, כשהם אוכלים, אז הם יחשבו שזה חלק מהתבשיל עצמו. את רואה מה שקורה לו? החצילים מתפרקים, את רואה? ואנחנו נותנים להם ממכה קטנה, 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 זה הופך להיות, את רואה? כמו... מרקם עיסתי כזה. ממש, תראי, תראי איזה יופי. אנחנו מכסים שוב. נפלא. מנמיכים קצת. אז בזמן שהמנזלה שלנו מתבשל, אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות. איך הרומן שלך עם האוכל התחיל? אז מה הייתה המנה הראשונה שאי פעם הכנת? חצילים, את יודעת מה זה מז'וז'ין? לא. זה שני סרדינים, בפנים יש ירק. בצל שום וכל זה, ואת מחברת, מוציאה להם את העמוד שדרה, מחברת את שניהם ומתגנת אותם. ובאיזה גיל עשית את זה? 13. וואו! אבא שלי היה דייג, היינו אוכלים רק דגים, הרבה דגים. בת כמה היית כשהתחלת לבשל בצורה קצת יותר רצינית? 15, 16. אז כבר העמדת צירים?
מגיל 13 עמדתי, אבל לא היה מוצלחים. את אומרת 16 כבר התמקצת. הייתי מקצה, כן. כן. יפה. עם איזה סנדוויץ' היו שולחים אותך לבית ספר? אמא שלי עם מטבוחה, עם גבינה שמנה, עם שוקולד. זה דברים שהיו בבית. דברים לפעמים כאילו עם... הייתי אוהבת בננה, תצחקי עליי. בננה עם סוכר, בתוך ראש של לחם. מה את אומרת? טוב, זה לא שמעתי. ואיזה סנדוויץ' את מכינה לילדים שלך? וואו. מה, אני לא מכינה לילדים שלי. כן, אבל גם משקיעה בהם, כמו אימא? משקיעה, משקיעה. נקניקים מיוחדים, כתף בקר מפולפל, חביתה מיוחדת עם ירקות. לא, איזה אלופה, איזה אימא. כיף. מהממת. אוקיי, סיימנו עם השאלון. תקשיבי, עכשיו מה שאני חושבת שהמתכון כבר מוכן. אני רוצה שתתאמי, שלא תעשי כמו השפים שלא טועמים, אנחנו טועמים. נערבב קצת ככה? תערבבי, כן, שכל ה... שאני כבר למדתי ממך שצריך... בדיוק, לערבב, שלא ידבק. וזה, תראי את הריח שלו, זה ריח טוב. אה? משהו, אה? מאוד. קחי ממש. תחזיקי. חמודה, הכינה לי את הקפי. כן, תאכלי. יופן. תראי, זה יופי של סיר. גם את יודעת שאת מגישה את זה, זה כיף לראות דבר כזה. לא רק טעים. מושלם. מעדן? ממש, טעים ממש. רואה? והחצילים? משהו, אה? המלח מוסיף. מעדן. מעולה. באמת טעים. תגידי לי משהו עכשיו, איך כולם הזכרו את המתכון שלי? מה זאת אומרת? שכנסו לעמוד הפייסבוק. מה, זה רשום שמה? ברור, את גם תכנסי. ברור. הפרסים בתוכנית, מתנת. מאסטר שף לוקח אתכם למסע של טעמים וניחוחות מהעולם. מאסטר שף, לטעום עולם. סדרת ממרחי התמרים של קליאת גת. ללא תוספת סוכר בטעם טבעי ניטעם. קליאת גת. כריך מושלם? מתחיל במגוון גבינות נועם. כשתשוקה לאוכל טוב פוגשת כלים איכותיים בטכנולוגיה מתקדמת. Upgrade your cooking. Food Appeal. כבר לא צריך להפשיר. בצק אמיתי לשימוש מיידי. אמא, את אחד. ברור. פני, אנחנו עוברות למתכון השני שלנו. נכון. מה אנחנו הולכות להכין? אנחנו עושים קציצות של דגים, של קרפיונים. ובתוך רוטב של עגבניות, פטרזיליה, כוסברה, שום, בצל, כמה ש... בכל טוב. בכל טוב שיכול להיות. ואותו מכניסים לרוטב עגבניות, שאת יודעת שהדבריאנים וכולם לוקחים את החלה של השבת, טובלים ובני מכניסים. טובים כמו בדג החריף. משהו חבל הרי זמן. וזה עכשיו... מתכון בהחלט שגם מתאים לפסח. עכשיו תקשיבי, את סושף שלי, לבין עוד סושף אחר. ברור, אני מכירה אותו, גם אצלי הוא במטבח. אה, יופי, לאחי נשמה, קלפית את הפוח אדמה, בבקשה. ואת תקצצי לי את הפרוסות. מה הקשר עכשיו בין תפוחי אדמה? כאילו, תפוחי אדמה למתכון? התפוחי אדמה היא בסיס תחתון, שגם הקציצות לא ידבקו, גם הרוטב ייתן טוב, וזה גם נותן טעם טוב, ויש לך בסיס להגשה גם. מדהים. אוקיי? מעולה. אוקיי. את רק מכניסה את התפוחי אדמה. כן, עכשיו הבנתי. יופי. מעולה. הנה, יש לנו פה את ה... יש לנו פה את התפוחי אדמה. יופי, שימי אותם בצלחת, ממי. אוקיי. בואי, עכשיו נתגן קודם כל. עכשיו תראי, חצי מהבצל אני מתגנת. אוקיי, וחצי הולך לקציצה. בדיוק. את רואה שאת יכולה להיות סושף טוב? טוב. זה תערבבי, ממי. קחי, תערבבי. וזה הולך לקציצה. פני, אני שמעתי שיש לך סלון קלות. נכון. כמה שנים? 33 שנה. וואו. איך התחלת? התחלתי כשהייתי חברה של בעלי. בת כמה היית? הייתי בת 16. התחלתי מספרה שלי, הייתי עובדת במפעל, הייתי מנהלת במפעל גיבור, מ-5 בבוקר עד 2, ומשתם הייתי הולכת לעבוד במספרה עד 9 בערב. ככה זה היה פעם. עכשיו, הבעל שלי, הוא היה בצבא. אנחנו יצאנו וזה, בקיצור, הוא החליט שהוא פותח לי מספרה.
היום. ואת כל הכסף שהוא עבד עם אבא שלו בבניין, פתח לי מספרה בשיקון דלת, והייתה לי שם מספרה מדהימה שהוא בנה אותה בידיים שלו. וישר כאילו אמרת, זה בא לי. כן, ידעת כאילו, הרגשת בפנים, בבטן? ברור, אבל את יודעת איך התחלתי אותו? זה היה ביום כיפור. יצאנו, היינו אוכל עצום, ירדנו לחוף התחלת, שם לרקוד, את יודעת, רקודי עם או משהו כזה, ואז ראיתי אותו יושב לבד עם חבר שלו. כן. אז אני אומרת לחברה שלי, תראי איזה חתיכה הוא יושב שם. אז היא אומרת לי, תעזבי אותך, הוא לא הסתכל עלינו, תני לו, הוא עם החבר שלו וזה, זה מאלה ש... אז אמרתי, את רוצה לראות? אמרה לי, כן, אמרתי לי מישהו שאני מכירה. לך תגידו, הוא מוכן שאנחנו נצטרף לשולחן שלו. יו, איזה ביטחון, פאלי. בקיצור, יצאנו ועד היום, אנחנו נשואים, 46 שנה. וואי, איזה כיף. לעוד הרבה, הרבה שנים שמחות, מאושרות, בריאות, שתגדלו את הנכדים שלכם בנחת ובאהבה. אמן, אמן, אמן. פאלי, אם צריך לשים איזושהי מוזיקה לסיפור האהבה הזה, מה היית שמה? איזה מוזיקה? מוזיקה מרוקאית, זה עושה שמח בלב, נשמה. יש איזה שיר מיוחד ככה שמדגדג בפנים בבטן? יראה. עכשיו תראי, קיצצנו את הבצל, קיצצנו את השום, את השום שמנו עם הבצל. לא הרבה זמן, ואנחנו צריכים לשים אותו. בינתיים אני שמתי את הבצל פה, אנחנו נוסיף... כמה דג יש פה, תחון? קילו. קילו דג קילו. תחון. עוד פעם, אוקיי. תלוי בכמות של האנשים. אז פני, אז בעצם התחלת ממספרה. היינו 13 שנה במספרה רגילה, שהיה לי לקוחות מפה להודעה חדשה. ביקוש. שעמדו בתור, הבעל שלי החליט שהוא פותח לי עוד מספרה, ברחוב אלחדב בעיר. ואז עברנו, ועברנו כבר לקצב יותר גבוה, שזה הלכתי, קניתי סמלות בהתחלה, אחר כך לאט לאט למדתי תפירה, הלכתי, תפרתי את הסמלות, גיהצתי, עשיתי, סירקתי, איפרתי, אמרתי, הכל אני עושה. עכשיו אנחנו לוקחים קצת פפריקה חריפה, ממש חצי כפית. כמון, טיפה כמון. פפריקה מתוקה, גם חצי כפית, ושוב פעם תראי לפי העין חצי כפית. קינמון? טיפה, טיפה, ממש ככה. כן. פיץ קטן. ואנחנו שמים ביצה אחת, אוקיי? מלחייה, פלפל שחור. זה התפקיד שלך. איזה כיף שיש לי תפקידים כבר פה, ממש אני... סו שפית, מה את רוצה? בואי נעשה ככה. עכשיו תראי, פה תשימי כוס שמן במחבת השנייה. שאנחנו מתגנים בעצם. כן, בזמן שהרותם מתחיל להיות מוכן, יש לנו פה עגבניות שאנחנו שופכים, את העגבניות החתוכות. אנחנו שמים עכשיו גם עגבניות שלמות, זה חתוכות. אוקיי, זה כמו רסק? זה לא רסק, זה חתוכות. זה קוביות, אוקיי, וזה שלמות. ממש שלמות. אנחנו שופכים, את רואה את זה יפה? שלמות. אותם אנחנו לא מרסקים, רק שמתחיל להיות נמס. מדהים. כן, ממש טעים. ואנחנו מוסיפים גם אחד רסק עגבניות. רגיל, רואה? כן. פה אנחנו צריכים להוציא. אז בואו נגיד ככה. זה נותן לו יותר... סמיכות. כן, מסמיך את ה... כן, בדיוק. אוקיי. עכשיו פה גם נוסיף פלפל ומלח. אני קיצצתי קצת את הפטריזילה, כי מכניסים אותו לסושף שלנו. זה כוסברה ופטרוזיליה? כן. תן פולסים. מעולה. אוקיי, את זה ברוטב אני שמה? ברוטב, את הכל. יופי. מעולה. עכשיו קחי גם את השני, שאנחנו נשים אותו גם לקציצה. מדהים. יוצא לך לבשל, נגיד, במשך השבוע לילדות, לנכדים, לילדים. בטח. אם הם באים... הם באים לפה? בטח, אנחנו... שבוע כן, שבוע לא. טוב, זה אנחנו עושים לקציצות. ככה. עכשיו, רגע. זה לא, את תתפנקי, זה בידיים. דג קציצה זה בידיים. את לא יכולה להרבב בכף, זה לא יתערבב לך כמו שאת רוצה. עכשיו, טוב, תשימי פה שתי כפות של פירורי לחם, כשר לפסח. בואי תערבבי לי את הרוטב, בבקשה. נשים גם מלח ופלפל. פפריקה. אוקיי. וחריפה ופפריקה מתוקה.
אבל כפית, כפית, כפית. עכשיו אנחנו לשים אותו. אנחנו מתגנות את תפוחי אדמה, את הפרוסות תפוחי אדמה, קצת שיהיה להם טעם טוב גם. ככה את הכל תשימי. זהו, עכשיו ברגע שיהיה צד אחד תהפכי אותם ותכניסו אותם מתחת לרוטב. בזמן הזה אנחנו פשוט מכדררות את הקציצות. ואם את מרטיבה את הידיים לפני? לא צריך, זה רטוב כבר. את עושה אותם עיגולים או קצת שטוח? כמו קבבים. איך עושה? אה... אוקיי? את עושה ככה, עושה אותו קודם כל כדור. קודם כל כדור. את רואה, מקפל קצת את היד, הוא מתקבל כמו קובה כזאת קטנה. ושלי הייתה אלופה. יש לי אמא יפהפייה. הייתה לי. בילדות שלך, האהבה בין אבא שלך ואימא שלך... אבא שלי היה... היה גם כמו היום, כמוך וכמו בעלי? מה פתאום, כמוני וכמו בעלי לא יהיה. לא יהיה. אבל מבחינה לדאוג למשפחה ולדאוג לכולם, הם עשו את זה הכי טוב שבעולם. פרט הרוטב הוא כבר נהיה שמח מאוד. בואי נטעם. חסר מלח, לא שמת מלח? אמרתי לך ששכחתי. שימי מלח ופלפל? כן, שימי. מעולה. ופלפל גם נשים קצת. אוקיי, עכשיו אנחנו לוקחים את תפוחי אדמה. עכשיו ברגע שהרוטב מוכן, את תואמת אותו עוד פעם. איתם אותו קצת? כן, תראים חסר מלח, פלפל. רגע. אם שמתי לימון עכשיו, הוספתי לימון, שיהיה קצת חמצמץ. ואיזה רוטב טעים. כן. טעים. עכשיו, פה אנחנו מחכים לו שזה תהיה קציצה ממש קרנצ'ית, ואנחנו אחר כך לוקחים... מכניסים אותו בתוך הרוטב. לא דוחפים אותו. צף. נשארים רק חצי צף. שעצוף למעלה. שישאר למעלה קצת קרנצ'י, ולמטה יקבל את הרוטב, וזה ילך טעמים שאתה... טוב, אז הקציצות מוכנות, ונשאר לנו רק להכניס אותם לרוטב. יערה, מרשה לי להגיד? בטח שאני מרשה לך, מה את רוצה להגיד? את המתכון המלא בעמוד הפייסבוק שלנו. אוי, איזה אלופה. הפרסים בתוכנית, מתנת מאסטר שף, לוקח אתכם למסע של טעמים וניחוחות מהעולם. מאסטר שף, לטעום עולם. סדרת ממרחי התמרים של כליית גת. ללא תוספת סוכר בטעם טבעי ניטעם. כליית גת. כשתשוקה לאוכל טוב פוגשת כלים איכותיים בטכנולוגיה מתקדמת. Upgrade your cooking. Food Appeal. כבר לא צריך להפשיר. בצק אמיתי לשימוש מיידי. אמא, את אחד. ברור. טוב, יערה, תסתכלי נשמה. אנחנו כבר... ככה צריכות להיות הקציצות, את רואה? כן, בצבע הזה. כן. אנחנו שמים אותם מסודר חצי, מכניסים אותם בחצי, ועכשיו אנחנו נצלחת אותם, ותראה זה יפים. כן. עכשיו פה את ההמשך אפשר אחר כך לשים בנפרד. זה תמיד מתוגן, תמיד את יכולה לשמור לך. אם נשאר, תשמרי. אנחנו סוגרים לשתי דקות, לא יותר. אם אתם בדרך לטבריה, כדאי לכם לעצור בצומת מגדל. מול נוף מרהיב לכינרת ולהר ארבל, מסתתרת מסעדת שף ערבית גלילית, מגדלנה. תשכחו מחומוס צ'יפ סלט. פה תמצאו מנות ערביות קלאסיות, כמו עולש בר הלחם קדושים, כיסוני שישברק ממולאים בשר תלה וצנובר, כינוח עם דבש, פיסטוקים וקדאיף. בקיצור, שווה לעצור כאן. הצטרפה אלינו נויה, הנכדה שלך. איזה כיף, נויה, שאת איתה. אני וסבתא שלך, מה זה חברות? סיפרה לי הכל, כל הכל אני כבר, נכון? כל טוב זאת המשפחה, אני יודעת על הזוגיות, אני יודעת על העבודה, אני יודעת הכל. יש לך סבתא מדהימה. באמת, כיף, זכית, וזה כיף. ממש כיף גדול. טוב, אז אנחנו בעצם הולכות להכין את מתכון לפסח, לארוחת בוקר בפסח, ואתן בחרתן להכין לנו
קינוח של קסם ים כנרת, קראנו לו. נויה עוזרת לך במטבח? נויה ויובל תמיד עשו שפים שלי. נויה לשלי היא בעוגות, באפייה, במי שהם קטנים. נויה, תקציפי לנו את שתי השמנת, בבקשה. שמנת ללא חומרים שמרים וממש כיפית לאכילה. תעצרי. עכשיו אנחנו לא מחכים שיהיה קצפת, כי זה לא בשביל קצפת, זה יותר להרבב, לתת אווריריות. אנחנו מכניסים עכשיו את החלווה, 200 גרם חלווה. לא משנה, זה חלווה כל אחד מה שהוא אוהב, עם סומסום, עם שקדים, עם אגוזים, עם מה שהם רוצים. ועכשיו מעבירים לקערה, קחי סבתא. נכון. תשפיכי לקערה, בבקשה. יאללה, יפה שלי. וואי, זה ממש סמיך. חלווה טעימה. יופי, מספיק. עכשיו, זה נשאר ככה. אנחנו מוסיפים לו טיפה סילן. עכשיו הסילן נותן גם טעם וגם, במיוחד שהוא טבעי ואין בו שום חומרים משומרים. לא, את גם אוהבת לבשל עם סבתא? כן, מאוד. מה הכי את אוהבת לבשל איתה? בעיקר את המתוקים. השפקיה, ספינג', הכל היא מלמד אותי. ואת יודעת את המתכונים? זאת אומרת, אם עכשיו אני איתך במטבח בלי סבתא, את יודעת להכין? תלוי מה, אבל הרוב כן, היא מלמדת אותי. אוקיי, מה עשית עכשיו, בלי שראיתי ככה? אני מדברת עם נויה ואת. אני שמתי שתי כוסות סוכר, שזה לקרמל של כזה מלך. אנחנו במקום שאנחנו קונים אותם סוכרים, ואת לא יודעת מה שם לך בפנים ואיזה סוכר, מתי זה ולא מה זה, אנחנו מקרמלים אותו לבד. בסך הכל עושים שתי כוסות סוכר, אנחנו שמים שלוש כפות מים, מערבבים, מדי פעם, והאגוזים האלה, אנחנו עושים אותם מסוכרים, שמים אותם בכל תפריט, וזה גם טרי וגם נקי, וגם אין בו שום חומרים משמרים, זה טבעי. עכשיו אנחנו שמים גם קצת לימון, שזה יקשה אותו טיפה. מה את אוהבת לעשות עם סבתא? אני אוהבת לעזור לה במספרה מאוד, אני כל הזמן באה אליה, כל מה שצריכה. כן. כאילו, היא מתקשרת אליך, נויה, אני צריכה עזרה, ואת באה או שאת באה מרצונך? לא, לא רוב אני באה מרצוני, אבל אם היא צריכה משהו, אני תמיד באה לעזור לה, תמיד. כן, איזה כיף. אם אני צריכה פן דחוף. את עושה לה פן? כן, פן ומחליק, וזה כל מה שהיא צריכה. יואו, איזה נכדה טובה. איך מגדלים כאלה נכדות? את יכולה להגיד לי? מה הסוד? כן, טוב, אבל אני עכשיו רוצה רק אהבה. יש לי ילדה קטנה, אחרי שני בנים, בת שנתיים. זה הזמן לחנך אותה, נכון? נכון. אני רוצה שכפול של נויה, מה אני צריכה לעשות? שום דבר. לתת אהבה, אמנם לעצור אותה בזמנים שאת רואה שמשהו עושה ולא בסדר, רק בטוב. גישה חיובית. אין. עכשיו, את רואה, זה נהיה? כן. אנחנו נותנים לו קצת, רק שיקבל עוד קצת צבע. כן, צריך להשחיל קצת. כן. אנחנו שמים חצי, זה החצי שלו, את רואה? טוב, אנחנו לוקחים עכשיו, אחרי שזה נעשה, לוקחים את האגוזים שקרמלנו. איך את יודעת מתי זה מתקרמל, כשזה הופך להיות חום? שאת רואה את עוד צבע קצת כמו דבש, אוקיי? כן. קרמל כזה. עוד פעם לוקחת את הפיקנים יותר, לא את הסוכר. נויה, את מתעדת את כל המתכונים של סבתא? יש לך מחברת מתכונים? כן, תאמת שכן. לפעמים אני באה אליה, ואז אנחנו מוצאות נגיד באינטרנט או בכל מיני מקומות מתכונים, רושמות אותם, ואז מנסות אותם ביחד. ואז מה שמצליח שומרות, יש כזה מחברת, מה שלא, אז... אתן אוהבות לחדש במטבח. זאת אומרת, לעשות מתכונים חדשים ולנסות דברים חדשים. כן. כל הזמן. מדהים. טוב, אנחנו לוקחים עכשיו את הבלילה שהכנו עם הקצפת והחלווה. את ממלאה, נויה, את ממלאה את זה, יערה את זה, ואני את הגדול, גדולה, גדול כמובן. גדולה מהחיים את. תודה, נשמה. תוציאו יותר... אוי, תשמעי, זה מתכון. זה בכלל, כל אחד מתאהב בזה. כמו גלידה, זה גלידה שאת אוכלת אותה טעימה. בנות, אנחנו מכניסים את זה למקפיא, ואז לילה אחד לפני, תמיד רצוי לילה אחד לפני, שימי במקפיא. כן, זה נראה מעולה. נכון? נכון.
בהתחלה זה קצת נוזל, אבל אחר כך זה מורדים אותו, מסתדר, הכל טוב. נועלה במגירה השנייה, ממי, יש שם את הכינוח שהכנסנו אתמול, אז תביא אותו, ואנחנו נוציא ונקשט אותו. יופי, ממי, וואו. זה הכינוח, הוא הפוך, אנחנו נפתח, אנחנו לוקחים מזלג, שלא ניגע בידיים, ואחר כך נהפוך, קודם כל נשלוף. ככה. ונועלת את הוויסיל, את הסילן משם גם, ככה. את רואה, רואים את השקדים קצת, את הפיקנים ואת הכל מלמטה. כן. ו... יפה, ככה אנחנו עושים. יערית. מעולה. מה, לשים, לצלחת? כן. ונשים עכשיו, ונועה, תשים את הפיקנים. יופי, את רואה מה שבא לך, קשקשי. זה כיף, אז אני אשים כאילו ככה כזה? כן, ממש שיפה, שימי שיהיה טעים ויפה. אם גם לכם יש מתכונים מנצחים בשילוב מוצרי חלב, כנסו לפייסבוק, הצטרפו לפעילות, ואולי תזכו בפרס. תאריך מושלם? מתחיל במגוון גבינות נועם. לפני שאנחנו אוכלות ותואמות, okay. יש לנו שאלון. נו. אני רוצה לעשות לכם איזה שאלון קצר. אתן צריכות לענות ביחד. Yeah. אני רוצה לדעת כמה אתן דומות. אוקיי. בסדר, מוכנות? כן. ביצה קשה או מקושקשת? מקושקשת. חטיף מלוח או מתוק? מתוק. פיתה או לחם שחור? פיתה. פיתה. לא להעתיק אחת מהשאלות, תקחו ביחד, שאני אומרת, ביחד. שייק או שוקו? שייק. בשרי או צמחוני? בשרי. מסעדה או אוכל של סבתא? אוכל של סבתא, ברור. מלפפון או עגבניה? עגבניה. כוסברה או פטרוזיליה? כוסברה. פלאפל או שניצל? שניצל. פיצה או פסטה? פסטה. תפוח אדום או ירוק? אדום. אדום, כן. לבשל ביחד? או שאף אחד לא ייכנס לי למטבח? ברור שהיא ביחד. רק עם הנכדות שלי. ואיתי. ואיתך. סושף חדש. לבשל או לאכול? לאכול. לבשל. טוב, מקסימות. קודם כל, רואים שיש לך... יש דמיון, אבל יש גם שוני ו... אתן מהממות, ואיזה כיף לראות את הקשר שביניכם, ואת הקשר המיוחד הזה. תודה. ובאמת אני מאחלת לכן שהקשר הזה ימשיך וילך ויתחזק, ושתהיה לך את סבתא עד 120, הלוואי, אמן, בבריאות, וככה שהיא תהיה חזקה ותמשיך להכין לכם מתכונים ולפנק את כל המשפחה. תודה, נשמה. כיף שאירחתן אותי, וממש היה לי כיף גדול. גם לנו היה כיף איתך והנעים. והיה לנו גם כל האווירה הייתה מקסימה ונעימה. אני שמחה מאוד מאוד לשמוע. ואני, איך אומרים, נהניתי מכל רגע. ואתם שם בבית, תודה שצפיתם בנו, נתראה בתוכנית הבאה. נסיים את היום עם מתוק, באמת זה... נכון. אחלה ערב. לגמרי. ערב מתוק לכולם. יש לך הכנסת אורחים, שאין דברים כאלה, באמת. מקסימה, איזה... מדהימה, ממש.